מכובדי שר הביטחון אביגדור ליברמן, מפקד חיל האוויר האלוף עמיקם נורקין, מפקד הבסיס, מפקד הקורס, מפקדים, כולל מפקדי חיל האוויר בעבר, מפקדים בהווה, משפחות יקרות, אני מודה לכם על החינוך הערכי והציוני של הבנים והבנות. אתם גידלתם אותם והמדינה מתברכת בפרי גידולכם. חיל האוויר מתברך בכם. כל הכבוד לכם. בני המשפחות של משפחתו של לוחם דובדבן רונן לוברסקי זיכרונו לברכה וחבריו לצוות ביחידת דובדבן, אני שמח שביום חגם של הגיבורים באוויר נוכחים גם הגיבורים על הקרקע. משפחת אריאל שמוסיפה לשאת את לפיד השליחות של תמר הבלתי נשכחת, נזכור אותה לעד. אנחנו שמחים ביום שמחתכם, ואני אומר, איזו משפחה למופת. קהל נכבד, ראשי רשויות, ראשי ערים, כולל השייח' מואפק טריף, ראש העדה הדרוזית, וכמובן, מי שנמצאים גבוה מעל כולם, הטייסים, הטייסות, הנווטים והנווטות החדשים. כולנו בוטחים בכם, כולנו מצדיעים לכם, כולנו גאים בכם. זהו יום חיל האוויר. בחודש שעבר השתתפתי בכנס מפקדי חילות האוויר של 20 מדינות שהתארחו בבסיס תל נוף. אני חייב להגיד לכם ולך, מפקד חיל האוויר, זו הייתה דיפלומטיה אווירית במיטבה. אני לחצתי בחום את ידיהם של האורחים ושמעתי בסיפוק את השבחים שמרעיפים על חיל האוויר הישראלי. היכולת המגוונת והניסיון המבצעי העצום של טייסינו וגם של צוותי הקרקע מביאים חילות אוויר מרחבי העולם לשתף איתנו פעולה. הם יודעים שישראל היא מוקד עוצמה מרכזי במזרח התיכון, ולכן הם בוחרים להתאמן בארץ ולחלוק יחד איתנו ידע מקצועי חשוב. באותו מפגש בתל נוף, וגם היום, יום חיל האוויר ה-70, חשבתי על הדרך שעשינו ב-70 שנות עצמאותנו. עם הקמת המדינה הסתערו עלינו צבאות אויב מכל עבר, גם מן האוויר. בימי המערכה הראשונים תל אביב הופצצה. ידענו קורבנות רבים. תוך כדי הקרב התמונה השתנתה. נעזרנו בטייסים ששירתו בכוחות בעלות הברית במלחמת העולם השנייה ובמתנדבים מחו"ל. המטוסים שרכשנו בצ'כוסלובקיה בלמו את הפלישה סמוך לגשר עד הלום, זה בואכה אשדוד. במקביל הם מנעו את ביתור השרון לשניים. וככל שהמערכה התקדמה, השיג חיל האוויר עליונות, ירד מטוסי קרב והפציץ שטחי אויב. עמדנו מעטים מול רבים וזכינו בניצחון גורלי. מכאן ואילך, ב-70 השנים שבאו לאחר מכן, הסתמנה ומסתמנת מגמה ברורה של התעצמות שאותה אנחנו מטפחים באופן עקבי. זה עולה הרבה כסף, אבל זה שווה כל פרוטה וכל דולר. חיל האוויר חזק היום יותר מאי פעם. אנחנו מציידים אותו במיטב הנשק והטכנולוגיות. אנחנו מציידים אותו מעל הכל במיטב האנשים שמדינת ישראל מעמידה. ובשמיים הצפופים של המזרח התיכון, שמתאפיינים ברמת חיכוך גבוהה, חיל האוויר מפגין את עוצמתו בהגנה ובהתקפה, בהרתעה, בתחכום,
בכוח מחץ שאין שני לו בזירה, אפילו הייתי אומר, גם מעבר לזירה, עד תחומים רחוקים. זהו ביטוי מובהק של יכולתנו לשקם את הריבונות של עם ישראל בארצו. דורות על גבי דורות נרדפנו כאומה חסרת מגן, אבל החזרנו לעצמנו את השליטה בגורלנו ואת היכולת להשיב מלחמה לתוקפנו. סביבנו רוחשות סכנות, ולחיל האוויר יש תפקיד מרכזי בסיכולן. התוקפנות של איראן וגרורותיה באזורנו אינה דועכת. איראן חרתה על דגלה את הרצון להשמידנו. ואני מבקש להדגיש חד משמעית, לא ניתן לאיראן לפתח נשק גרעיני. ונמשיך לפעול בכל העוצמה נגד תוכניתה להפוך את סוריה לבסיס טילים קטלני נגדנו. נטישת החברות והמדינות את השוק האיראני והפגנות ההמונים באיראן מלמדות שהמאמצים שלנו להעמיד את איראן במקומה נושאים פרי. לא תמיד היו פני הדברים כך. תחילה עמדנו לבד בהתנגדותנו להסכם הגרעין הרע עם איראן, הסכם שמימן את שאיפות ההתפשטות והתוקפנות שלה. אבל לא הרפנו. וטוב שכך, כי החלטת הנשיא טראמפ, החלטה היסטורית שקיבל נשיא ארצות הברית, לפרוס מהסכם הגרעין, יוצרת היפוך אסטרטגי במצבה של ישראל. איראן נקלעה לטלטלה כלכלית בעקבות חידוש הסנקציות נגדה. זרימת הכסף הגדול לקופתה נעצרה בחריקת בלמים. העם האיראני מרגיש היטב בכיסו את ההשלכות של הקנאות הפונדמנטליסטית של שליטיו. ובניגוד גמור למה שאמרו מומחים בינלאומיים, החזרת הסנקציות לא רק שלא לכדה את הציבור האיראני סביב המשטר, ההפך הגמור קרה. רבים באיראן מבינים שמשטר האייטולות מבזבז משאבים אדירים על חתרנות צבאית מבחוץ, במקום להשקיע בצורכי האזרחים בבית פנימה. אני מדבר על איראן משום שזה האיום הגדול ביותר על קיומנו, ואנחנו נחושים לבלום את האיום הזה. מוקדם מדי לקבוע כיצד יתפתחו הדברים, אבל הכיוון ברור. מכונת המזומנים של התוקפנות האיראנית נופצה, ואנו, צה"ל ובתוכו חיל האוויר, ממשיך לפעול בעוצמה נגד מטרות איראניות במרחב. אנחנו נגן בנחישות חסרת פשרות על גבולותינו, על ריבונותנו, על ביטחון אזרחינו. אנחנו נמשיך לפעול בטווחים קרובים ורחוקים, בזירות גלויות ואלומות, נגד מבקשי נפשנו. וביחס לרצועת עזה, זה לא המקום לפרוס את התוכניות שיש לנו, אבל אומר רק זאת: מי שיגרור אותנו לעימות יצטער על כך מאוד. גם כאן לחיל האוויר יש תפקיד מכריע. בכלל אני חייב להגיד שכמעט אין פעילות מבצעית ואין תוכניות שלנו, הגנתיות והתקפיות, שחיל האוויר אין לו תפקיד מכריע בהם. וחיל האוויר הזה, הטייסים האלה, הטייסים והטייסות, הנווטים והנווטות, הם מסוגלים לעשות דברים שכמעט שום חיל אוויר בעולם אינו מסוגל לעשות. לסגור מעגלי אש, לדייק, להימנע מפגיעה בבלתי מעורבים, זה צבא מוסרי ומקצועי שאין שני לו, וחיל אוויר מקצועי ומוסרי שאין שני לו. טייסים, טייסות, נווטים ונווטות יקרים, היום בגמר הטקס יחל הפרק המבצעי במסלול השירות המאתגר שלכם. יהיו לכם גיחות ופעולות נועזות, אלה יהפכו לשגרת יומכם, ואני רוצה להגיד לכם גם שגרת ליליכם. במבט מלמעלה תראו את ארצנו היפה שהולכת ונבנית, אתם תפרסו עליה את כנפי הפלדה שלכם, במבט מלמטה אנו נזקוף ראש לכיוונכם בהכרת תודה. כשרעש המטוס יהדהד בשמי התכלת של המדינה, נדע שאתם עומדים על משמר הרקיע. הגביר עוף בבטחה, חזרו אלינו בשלום. בהצלחה
גדולה לכולכם. תודה לראש הממשלה. אני מזמין את שר הביטחון, מר אביגדור.